מה זה, וידאו? כן. וואי, איזה דבר, בועז. אז לא הייתי צריך לעצור ככה באמצע האוויר. זה יפה. אחי, זה ג'אנט, זה גלגל, זה משאית. כן? זה ג'אנט? לא. נראה כמו ג'אנט. הולי שיט. למה הוא בנה? מה בנית פה, בועז? לא בצד השני, לא בצד השני. בסדר. לא, עכשיו צריך להכין את המדורה בכלל, ולחתוך ירקות. מה לעשות? בועז, אני רוצה להכין את הקבבים. נשים את זה על הראש. קודם להכין מדורה. זה מוכרח אבל. לא, אי אפשר להראות את זה. לא הייתי שמתי את זה על הראש, זה ממש בסדר, רק לא השערות הלבנות שלך שברור. הנה בועז, עכשיו זה גם סרט ליברלי. זה טוב לשיער.